טוב, כאן זה אחרת מאשר מכל המקומות. חביתה, נקניקיות, עוד כל מיני דברים, בשר כלשהו. הכל מוגן כנראה נגד מחכים כאן, זה לא, אי אפשר לגשת. זהו, אני יודעת, כן. I would like this. פירות, אבל הם מחלקים, אבל זה לא... זה לא שירות עצמי, זה לא בופה. זהו. מה אני אגיד? אבל יפה כאן. וכאן היא עושה טורטיה. לא, לא בשבילי גם. אם יחנה כאן משהו, טורטיה, לא בשבילנו כמובן, זאת אומרת לא בשבילי. מעוצב יפה מאוד. כאן זה ביצים. פרנץ' טוסט. זה כנראה משהו איתי, ואז לא זה רייס, לא יודעת מה זה. לחם. חוסר. לא ברור מה זה. וזה הענף שנשקף מהשולחן שלנו בארוחת הבוקר במלון מונטה טסקו. הוטל מונטה טסקו.